היי, אני עמית, מנהלת מכורי נינג'ה. אני עושה היום סרטון על ההבדלים בין הגריל הרגיל, ה-103, לבין הגריל הגדול, ה-203. אז אני רוצה שתראו את ההבדלים בגבהים שלהם, ממש רואים את ההבדל בגובה שלהם. ממש כמעט, אני חושבת, ה-103 הוא כמעט חצי מהגובה של ה-203. מבחינת השוני שלהם אנחנו יכולים לראות שפה יש 8 תוכניות וב-203 יש 10 תוכניות. השוני גם טיפה בנראות, בעבודה של המכשיר, אם זה עם שתי תבניות או תבנית אחד. מבחינת בפנים אנחנו יכולים לראות, פה יש רק מלמטה ומלמעלה יש את הגופי חימום, ופה יש גם למטה, גם למעלה וגם מאחורה עם הטורבו. אלה הדברים, הנראות שלהם. מבחינת העבודה אפשר לראות שפה יש ב-203 את התוכנית של ה-360 שהיא שונה, ויש לו חימום מחדש, שהחימום מחדש הוא לא קיים במכשיר של ה-103, יש לו את השמירת חום מבחינת הדברים האלה. מבחינת תבניות מגיעות יותר תבניות ב-203, ומבחינת הגובה שהוא הכי חשוב, שפה אנחנו יכולים להרים אותו כלפי מעלה, זאת אומרת הוא מתרומם אם אנחנו רוצים שהוא יהיה למעלה ולא יתפוס לנו את המקום במטבח. אלה השוני בין המכשירים. אם אתם רוצים עוד סרטונים, אתם מוזמנים להיכנס ליוטיוב שלי, לחפש אמא מכינה בפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, ולעקוב אחריי. מוזמנים גם למכורי נינג'ה.